היי. משום מה נגזר עליי לעמוד עם המיקרופון הזה ביד, מה שאני לא רגיל, אבל אני אנסה להתמודד. שומעים סביר? טוב. אז ככה, תראו, הנושא של ההרצאה רשום מאחוריי, אבל צריך להודות על האמת, לא אני ניסחתי אותו אלא אבי ניסח אותו. ואני לא מבין האמת, אני לא מתמצא, יוזר קוגנישן וכולי, אני לא באמת מתמצא בזה, אבל הוא אמר לי, עזוב, את הגיבובי מילים שלך כבר תארגן לכיוון הכותרת הזאת, הכל כבר יהיה בסדר. אז נזרום לכיוון הזה. ונתחיל, במה? כן. אני בא מ-5, זאת 5. אנחנו עוסקים במה שאנחנו קוראים DPUX, זאת אומרת ב-User Experience שהוא מעמיק, נכנס עמוק לתוך הפרודקט, הפיצ'רים שלו, המהות שלו, בערך 10 אנשים. והרגילים שלנו זה לעסוק גם ב-B2B וגם ב-Consumer, אבל כל הזמן שיש שם איזשהו צ'אלנג' אלף אחד לקוחות ונלך הלאה. מה הצורה הזאת? אסוציאציה למשהו? מיקום שהתהפך. מיקום שהתהפך. משהו נמשך. אולי טיפה, דמעה, כל אחד וכמה הוא שמח היום. בסדר, נסגור את זה בראש, נראה הלאה. תראו, אנחנו כולנו אנשי UX, אז לשאלה האם משתמשים קוראים טקסטים בממשקים שלנו, אנחנו כבר יודעים שזה לא נכון. הם לא קוראים בטח לא טקסטים ארוכים, ומה הם כן עושים, זה אנחנו גם יודעים. יש לזה כל מיני מילים, אני אקרא לזה שהם סורקים. מה זה סורקים? אז הדימוי שאני אוהב הוא הדימוי הזה. מה יש לנו פה? אדם, לבד, ביער, חושך, יש לו פנס ביד. ואם הפנס הזה הוא מאיר, והאלומה של הפנס היא צרה, אז כל פעם רואים כתם אחד של אור. ומה שיש בכתם הזה של אור, זה מה שרואים באותו רגע. אני מאיר, רואה איזושהי צמרת, או חתיכת צמרת. מאיר לכאן, רואה כמה עלים, מאיר למטה, רואה כמה עלי שלכת זרוקים, גזע עץ. מה שמאפיין את זה שאני, אם אני עומד לבד ביער עם הפנס, אני אף פעם לא רואה את התמונה המלאה של העניינים. ותראו, הסריקה היא לא סריקה סדורה. הבן אדם לא עומד, אוקיי, בואו נראה מה המבנה של היער. לוקח את הפנס, הוא מתחיל לעשות סריקת רסטר כזאת, עד שהוא מגבש תמונה, לא. איכשהו, ואז עכשיו לבן אדם יש מטרות, יכול להיות שהוא רוצה לטפס על עץ שנוח לטפס עליו. אז איכשהו הוא מצליח בצורה מפתיעה. ככה לעשות סריקה מבורדקת נקרא לה, ולהגיע לדברים שמעניינים אותו. זאת צורת סריקה. אבל אנחנו מדברים לא על חלקנו יערנים, אבל חלקנו בטח אנשי חוויית משתמש. אז בואו נחשוב גם על איזושהי דוגמה מעולם ה-UX. איזשהו ווידג'ט ישן שעשינו פעם, ומי שתכנן אותו, תכנן אותו ככה. בנה קונסטרוקציה כזאת שבה למעלה יש, אתם רואים, תמונת שוק של מדדים מובילים בבורסה התל אביבי, אחר כך ארגן לעצמו פה טאבים של מדדים, ובכל טאב מניות פעילות, עולות, יורדות, זה מה שהיה לו בראש. הייתי אומר, מבנה סביר. סיים הדיזיינר את העבודה שלו, היה מאוד מרוצה, עכשיו נחשוב על יוזר. יוזרים, יש הרבה, בואו נחשוב על יוזר אחד שנניח הוא מתעניין מאוד במניית טבע. מבחינת מדדים הוא מתעניין במדד תל אביב 25 כי הוא מושקע שם חזק. השאלה מה אחד כזה של אוריינטד לתל אביב 25 ואוריינטד למניית טבע, מה הוא יראה בסריקה הזו? אז הוא אולי יראה את הדבר הבא, איכשהו העיניים שלו הולכות פה לתל אביב 25, עלה, רגוע, טק, תופסות את תל אביב 25 עוד פעם, מניית טבע בפנים, עלתה קצת, רגוע שוב, נגמר. עכשיו, קודם כל מעניין, המשתמש רואה מבנה אחר ממה שראה הדיזיינר. כבר לא מגדל בנוי לתלפיות, אלא כל מיני כתמים של אור, איפה שנפלה אלומת הפנס של היוזר הספציפי הזה. יוזר אחר, מתעניין בדברים אחרים, יקבל אלומות פנס במקומות אחרים. עכשיו, מאחר וזה המצב, בואו נשאל את עצמנו, למה זה המצב? זאת אומרת, מה יש לנו? למה אם הציגו לנו, אני אחזור, במבנה הזה, בואו נסתכל על זה, נעבור על זה,
כמו שחשב מי שתכנן, שאם אנחנו מפעילים את ה... אני לא יודע מה קורה פה, שאם אנחנו מפעילים את הסריקה הזאת שכאילו רק מפריעה, אז אני אציע קודם כמה סיבות פשוטות. בואו נראה אם זה קורה גם מכאן, המעבר הכפול הזה. כן, אז אנחנו שואלים את עצמנו למה, והסיבה הראשונה היא שאנחנו חיים באיזשהו עידן מודרני שכזה, שבו אנחנו כל הזמן במרוצה. אנחנו כל הזמן בתחושה כזאת של go, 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 תמיד יש מישהו מעבר לכתף שלנו, יכול להיות הבוס שלנו, יכול להיות מישהו אחר, שאומר, נו, קדימה, תגיעו כבר למשימה שלכם, יש לכם עוד משימה לעשות אחר כך. ובאווירה כזאת של הלחצה, אתה לא מתעניין ללכת בסדר שמישהו יתווה לך, אלא אתה מחפש להגיע כמה שיותר מהר לאן שאתה רוצה. סיבה שנייה שאני יכול להציע, היא שהמוטיבציה שלנו היא תמיד מאוד ממוקדת. יש את הדבר הספציפי שאנחנו רוצים אותו ומעוניינים בו, ואל תבלבלו לנו את הראש עם דברים אחרים. יש לנו איזו תחושה שמבלבלים לנו את הראש, זאת אומרת, תמיד יש איזה תוכן עודף, אינפורמציה עודפת, פעולות עודפות. והסיבה השלישית, מין סיבה משונה כזאת, זה פשוט מצליח לנו. אנחנו רואים, הניסיון מראה לנו, שאנחנו עושים את הדבר הזה, וזה עובד. מי פה עוד קורא עיתונים? לא מקובל עליי. ספרתי 5, אני חושב. הדבר מודפס? כן, הדבר מודפס על הנייר. מי אי פעם קרא עיתון על נייר? לא רע. תודה רבה. כשקוראים עיתון, אז עוברים, רואים כותרת ראשונה, נקרא אותה, אחר כך כותרת המשנה, ואחר כך האותיות הגדולות, ואז את הכתבה עד הסוף, ואז הכותרת הבאה וכו'. לא כל כך. בעצם גם כשאנחנו קוראים עיתון, אז אנחנו לא מרפפים, הכותרת זה לא מעניינת. נקרא את כותרת המשנה שלה, האותיות הגדולות, מספיק. עוברים לכותרת אחרת, הופכים עמוד, זאת אומרת, לא כולנו, אבא שלי קורא את העיתון מההתחלה עד הסוף, בכל מקרה. זאת אומרת שכל ההתנהגות הזאת של סריקה זה לא איזה משהו שהומצא בעידן הדיגיטלי. זה משהו שמלווה אותנו מקודם, ואז אולי גם אפשר לחשוב שזה ממש קשור, שזה אינהרנטי לטבע האנושי. אנחנו נחזור לעניין הזה של אינהרנטי לטבע האנושי יותר מאוחר. אז עד עכשיו שאלנו את השאלה למה אנחנו עושים את זה. עכשיו נשאל שאלה אחרת, איך אנחנו מצליחים לעשות את זה? תראו, אנחנו כולנו בתוך זה, אז אנחנו בכלל לא שמים לב כמה שזה יכולת חזקה, ייחודית. קריטריון. מה? קריטריון. קריטריון? מה הכוונה? פסיכולוגיה, יש לך אם אתה יודע שהוא חפש משהו, אז כל הדברים אחרים תיבטא אילום. קודם כל זה נכון, אבל אני לא יודע אם זה סיבה למה זה יותר הבחנה כזאת, הבחנת הקריטריון. אז אני אנסה להסביר את הלמה הזה, לא למה, את האיך הזה ככה. אבל אני אדגיש, אם היה מגיע מישהו ממאדים, והיה בא לכדור הארץ ואומרים לו, תדווח על התופעות הכי מעניינות שראית אצל בני האנוש, אז יכול להיות שהיה מדווח על זה שיש לנו, מה מיוחד אצלנו, פיצחנו את האטום. מסוגלים לשבת שעות מול תוכניות ריאליטי ומסוגלים לקבל הרבה מאוד מידע, לסרוק אותו בצורה מאוד מהירה ומבורדקת ולהצליח בדרך כלל. ובגלל זה שזו תופעה כל כך ייחודית, יש גם לחשוב איך אנחנו מצליחים לעשות אותה. והתשובה שאני אציע פה הראשונה, שאנחנו משתמשים ברמזים, visual cues. מה זה רמזים? אז בואו נחזור רגע בראש שלנו ליער. נגיד שאני עומד ביער ומאיר עם הפנס בחושך, ואני רואה דבר כזה. צורה כזאת, עכשיו יש רוח. הצורה עושה ככה, היא דקה. מה זה יכול להיות? עלה. נכון. עכשיו, לא היה שם טול טיפ שאמר, הנה עלה. נכון? הסתכלנו על זה. והאובייקט הזה סיפר על עצמו,
שהוא עלה, הוא רמז לנו שהוא עלה. ואם הסתכלתי וראיתי איזה משהו כזה אנכי רחב, אמרתי, וואלה, זה גזע, ואף אחד לא הסביר לי, לא עמד בצד והסביר לי שהדבר הזה הוא גזע. זאת אומרת שהיער הזה הוא מלא ברמזים, וכנראה שאנחנו מצליחים להתמצא ביער איכשהו בכלל, בלי טקסט ובברדק, על ידי זה שכל מיני אובייקטים מספרים לנו מה הם. עכשיו, זה לא רק שאובייקטים מספרים לנו מה הם, זה הדבר יותר טריוויאלי, יש בו גם שילוב של ידע מוקדם. תראו לכם שאני מאיר בפנס, ואני רואה צמרת. עכשיו, אני מתעניין בשורשים. עכשיו, מה אני אעשה עם הפנס בשביל השורשים? אז כולם יודעים, אני הוריד אותו למטה. זאת אומרת, שהיה פה שילוב של רמז שהצמרת נתנה לי שהיא צמרת, יש לי ידע מוקדם שאם צמרת למעלה, השורשים למטה, ואני יודע להוריד את הפנס. זאת אומרת, יש פה התחלה שבה היער מסוגל לספר לי סיפור, פה המציאות הכללי יותר, המציאות סביבי מסוגלת לספר לי איזשהו סיפור, להוליך אותי באיזשהו משעול, במקרה הזה, הנה, תוריד את הפנס ותגיע, בלי מילים בכלל, והרי כשאומרים את המילה סיפור, מה זה סיפור? סיפור זה מילים. והנה, זו הצלחה הראשונה, לספר סיפור בלי מילים. טוב, אז זה בעולם היער, בואו ננטוש אותו כבר, ונדבר בכל זאת קצת גם על עולם חוויית המשתמש. אז זה איזשהו מסך ותיק שפעם עשינו, נדבר רגע על ההקשר שלו. מעלים בן אדם את הקורבן, ה-threadmill, על מכונת ריצה כזאת, מחברים לו אלקטרודות כמו שנרמז שם, הוא מתחיל לרוץ, ובסוף הבדיקה הזאת אומרים לו, תלוי, או שאומרים לו לך הביתה, או שאומרים לו הולך לבית חולים, תעשה צמטור. היה פה איזשהו סטארט-אפ שהיה לו איזה אלגוריתם מאוד מיוחד, פטנטבל, לזהות הסכמים בלב, ממה שצריך כאן. בסדר, אז את הסיפור יש לנו. עכשיו, כלומר, את הסיפור של המוצר הזה. עכשיו בואו נראה, האם יש פה רמזים? עכשיו אני אסתכל על זה ביחד איתכם. אגב, מישהו רואה פה רמז? הדבר הזה שטיפה בולט מצד ימין בשורה הכחולה, אנחנו אפשר לזהות שהוא כתף משמאל ומימין זה ידיים, ולכן אפשר גם להבין איפה המיקום של כל אלקטרודה. נכון מאוד. עוד דוגמה? הלב. עכשיו, למעשה, הדוגמאות שהבאתם מצוינות, אבל אני פה הייתה שכמעט כל מקום שאני אזרוק את ה... אני פוגע איפשהו? יש שם רמז. תראו, יודע מה, בוא ניקח את הכפתור הזה למעלה. רגע, למה ידעתי שהוא כפתור? נתן לי איזשהו רמז שהוא כפתור, רמז חזותי כלשהו שהוא כפתור. לא היה שם טולטיפ שאמר, הנה, כפתור. זה לא כפתור, זה דרופ דאון. אני הולך לדרופ דאון תכף. אבל זה עדיין מחיץ. אני גם יודע שזה ידפיס, אבל בעיקר אני באמת רוצה להגיע למשולש הזה, ואני מבין שכשאני אלחץ על הכפתור הזה, אז ייפתח איזשהו משהו כלפי מטה. זאת אומרת, המון דברים נרמזו לי כאן מכלום. ובאמת הכל מלא פה רמזים, כל כפתור. אני יודע מה, תראו, פה יש איזשהו כפתור עם אדום. לא שקראתי את הטקסט. אדום, היחידי שהוא אדום. אז זה כנראה משהו חירומי, נרמז לי. אני יודע מה, אפשר לשנות פה את מעט הסקלות. עכשיו, לא כתוב פה סקייל, נקודותיים או משהו כזה, אלא רואים פלוס ומינוס, שני רמזים, באמצע איזשהו value. קיצור, הכל מלא רמזים. הממשק בנו על רמזים, כמו שהיער בנו על רמזים. עכשיו תראו, בשביל הרמזים האלה, היה חבל שתטריכו את עצמכם בערב פורים לבוא, זה לא העניין. כי בין אם קראתם לזה visual cues ולא קראתם לזה visual cues, אז כל אחד ידע לעשות, לעצב פה משהו, לתכנן פה משהו, שאנשים יראו שהוא כפתור. וידע להגיד מתי מישהו צייר משהו שלא נראה כמו כפתור ולתקן את זה. באמת הרמזים החשובים באמת והקשים באמת, זה הרמזים שמספרים סיפור, כמו שניסיתי לרמוז קודם כבר בעניין היער. כי מציגים בפני בן אדם ממשק, נגיד מסך. עכשיו, תסתכל על המסך הזה, הוא צריך להבין את המטרה של המסך. בשביל מה, מה העניין פה? למה הציבו את הדבר הזה מולי? ואולי זה לא מטרה פשוטה, אולי יש פה כמה תת-מטרות. אז צריך לדעת מה.
מה יצא לי מזה, הוא שואל את עצמו. אולי זו המטרה שלכם, של האתר הזה, של האפליקציה הזאת, ומה יצא לי מזה, זה עוד שאלה שהוא שואל. עכשיו הוא אומר, רגע, ומאיפה מתחילים? ולאן ממשיכים? ומה מטרתו של כל חלק במסך הוא רוצה לדעת? הוא לא פרייר של אף אחד. ואיפה הפואנטה של המסך? ואיפה מסיימים את המסך? וואו, המון שאלות. כל השאלות האלה הן שאלות שקשורות לסיפור שהמסך מתיימר לספר לו. עכשיו, איך נספר סיפור בלי מילים? זה מאוד קשה. אולי זה הקושי המרכזי שלנו, של אנשי UX. לרגע נעשה פה איזו הפסקה ונגיד, רגע, רגע, אם אנשים היו כן קוראים, תארו לכם שאני בעולם שבו אתה בונה ממשק, כותב טקסט כמה שאתה רוצה, מסביר את הכל, מה שאמרתי קודם, מה המטרה של המסך, ותת המטרות שלו, מאיפה תתחיל. ואנשים יושבים וקוראים את זה, הם מפטרים את כולנו. כי זה היה הופך להיות עולמם של הכתובים הטכניים. מה הבעיה? לשלוט במלל, יש אנשי מילה כתובה, הם יודעים לסדר את זה, והעולם היה משתנה לגמרי אילו אנשים היו באמת בוחרים לקרוא. כל הגורל שלנו, והפרנסה שלנו נגיד, כשאנשים לא רוצים לקרוא, אז אנחנו משוללי מילים כמעט, והם צריכים לפתור את הבעיה לספר סיפור איכשהו כך. בואו נסתכל על המסך הזה, ואני אנסה לראות אם יש בו איזשהו רמז סיפורי. הרמז ההוא מהסוג שהכי קשה לייצר אותו. רמז שמספר סיפור. אז אני מסתכל עליו, אני אומר, רגע, מה קורה פה? הוא מחולק לשלושה חלקים, 1, 2, 3. עכשיו, זה לא רק שיש איזה, אוקיי, רואים שהצבע של זה הוא שונה, חדי העין יבחינו שהצבע הזה וגם החומריות של זה שונים מזה. עכשיו, זה לא שיוזר אומר לעצמו, הם עשו פה שלושה סוגי חומריות, אז אני רואה ש... לא, לא, זה הכל בתת מודע, בסוף הוא רואה שיש פה שלושה חלקים חד וחלק, חדים, אז הוא מתייחס לזה. עכשיו, שלושה חלקים זה כבר התחלה של סיפור. למה? תארו לכם שהייתם מקבלים ספר, ספר עיון עבה בספרייה. נגיד שמישהו פה עוד היה הולך לספרייה אחרי שהוא גמר לקרוא עיתון, ואתם פותחים אותו והוא מתחיל במילה הראשונה. בוא, מה אני אעשה עם זה? אבל אם היה לו דף ראשון תוכן עניינים והיה כתוב יש פה שלושה פרקים, כבר אתה קצת יותר רגוע. אתה אומר, אני אתמודד עם הפרק הראשון, אחר כך עם השני, אחר כך עם השלישי, אני מרגיש כבר חצי צעד שם. כמובן שחסר לי עוד, אין פה את שמות הפרקים, אתה מתייחס לזה. אבל קודם כל, כבר חלוקה לחלקים זה טוב. דבר שני, סדר של שלושה חלקים, גם בספר וגם כאן, כבר רומז לי כמה דברים. למשל, מה יכול להיות פה? או שהחלק הזה, מצפים ממנו ללמוד אותו ראשון, ואחרי זה את זה, ואחרי זה את זה. אפשרות מעניינת. או שסדר הטיפול הוא קודם כאן, או קודם כאן, אחר כך כאן, ואחר כך כאן. או אולי זה שולט על זה וכדומה. אולי זה יחסים של שליטה, ואין עוד הרבה אפשרויות. בואו נמשיך. שאלה? בבקשה. למה, כאילו, האינטואיציה הראשונה שלך זה להתחיל מלמעלה למטה? האינטואיציה של אנשים היא להתחיל מלמעלה למטה. מספיק תמיד בשבילם, כן. מספיק. לא מה בולט? כן, זו. אני חושב שהיא השפה. בולט? יש פה תחרות. תראו. במיוחד אם שמתם פה צל באמצע. זו נקודה קטנה מדי בשבילי כרגע. אבל באופן הכי כללי, אנשים, יש פה כל מיני דברים מתחרים. אנשים רואים קודם דברים שהם למעלה, אחר כך דברים שלמטה. אנשים רואים קודם דברים גדולים, אחר כך דברים קטנים. אנשים רואים קודם דברים כהים, ואחר כך דברים בהירים. אנשים רואים קודם דברים צבעונים, ואחר כך דברים שאינם צבעונים. עכשיו, יש תמהיל של כל הדברים האלה. אני חושב שאיך שלא יהיה הסדר, נקבע בעיקר על ידי 1, 2, 3, על ידי הסדר המרחבי ולא על ידי בולטות, נאמר, גם אם מישהו חושב שרואים את הכחול ראשון. אז בואו נמשיך, אני ממשיך להסתכל על זה, ואני בעיניים כאלה של יוזר, ואני אומר, רגע, מה יש פה? מבלי להבין בכלל, מבלי להבין, ואני באמת, אתם ואני לא צריכים להבין את המכונה הזאת. מה יש פה? סטופ, זה עוצר את המכונה. יש פה דברים שנראה ששולטים, אם המכונה תרוץ, קצב ריצה או שיפוע, בקיצור, זה נשמע כמו שליטה, מין קונטרול פאנל על כל מה שקורה פה, וזה באמת נכון. כלומר, התחושה הראשונית הזאת, שלא נרשמה בשום מקום, לא כתוב פה קונטרול פאנל, זה נכון. מסתכלים כאן, יש פה את מצב האלקטרודות, כנראה כרגע, כנראה שני צבעים. זה איזשהו סטטוס הווה, פה יש שנייה נוכחית ב-EKG,
אז יש לי תחושה כללית שהדבר הזה הוא הווה, הוא real time. זורק את העין למטה, ואני רואה שזה די דומה, רק שזה היסטוריה. אבל זה לא אורך זמן. כלומר, אני בעצם מקבל את התחושה, ככה אני מקווה, שזה אזור השליטה, זה מראה את ההווה, וזה מראה את ההיסטוריה. הדבר הזה הוא נכון. שנייה. אני לא כתבתי פה, או מי שתכנן את זה לא כתב פה control panel ו-real time ו-history. לא כתב, והדבר הזה כן יוצא החוצה, וזה כמו שהיינו מקבלים את הספר, וכבר היו כותרות לפרקים השונים שלו. וזה כאילו מכניס אותי, באמת, כבר אמרתי קודם, לא יודע, רבע צעד, זה כבר מכניס אותי צעד לתוך הסיפור של המסך הזה. שאלה הייתה כאן? כן, אמרת שזו השנייה האחרונה, אבל אני נגיד שזה ברור למישהו כמו שזו השנייה האחרונה, זה ברור לך, אבל בלי לברור שזו השנייה האחרונה, בלי לראות. אוקיי, אז דעתנו שונות, זאת אומרת, אני חושב שלאנשים שעסוקים בחיברו של פציינט לאלקטרודות, הם מבינים, אתה יודע, מישהו רואה EKG חי, זה חי אגב. רואה EKG חי, אומר, זה מה שעכשיו, לא יחפרו לי משהו שהיה לפני דקה. אבל, כמו בעוד כל מיני דברים, אין לי הוכחה לדבר הזה, ואני יכול לחשוב אחרת. כן, זה חי, זה חי, דבר זה חי. אוקיי, אבל זה חי לגמרי, משתנה לגמרי. מה את אומרת, שיר? אבל למה לא נשים את הכותרות? קודם כל, אפשר לשים את הכותרות. אבל אם לא מוכרחים לשים וחושבים שזה יעבוד בלעדיהם, אז הגישה שלי, בואו לא נשים את הכותרות, אם מבינים את זה לבד. אם בסוף, מהמאפי אין כותרת, אחרי שפעם אחת הבנתי את זה, בין אם מהכותרת או מרמזים, כמו שאני מציע כאן, הופכת להיות non-information, לכל החיים כבר, לכל החיים. עכשיו, כל דבר שהופך להיות ל-non-information לכל החיים, אני נרתע ממנו, זאת הגישה שלי. אז בואו, אנחנו מדברים פה על רמזים, התחלנו לדבר על רמזים סיפוריים, שהממשק הזה משדר לנו, ובכלל זה הביא את כל השיחה הזאת מדברים שאנחנו שולטים בהם היטב, כמו כפתורים, אני יודע מה, וכל מיני קונטרולים ומבנים, לדיבור אחר, דיבור של רמזים, שלא דיבור רגיל, ואנחנו מרגישים כולנו שאנחנו קצת מתקשים, לפחות אני מרגיש שאני מתקשה פה קצת, כלומר, אני מנסה לזהות פה את הרמזים הסיפוריים, זה לא הדבר הכי קל בעולם. וזה מביא אותנו לאיש הזה, מר דניאל קהנמן, פרופסור דניאל קהנמן, שקיבל פרס נובל בכלכלה, אבל הוא בכלל איש של פסיכולוגיה קוגניטיבית, והוא כתב בין היתר ספר שקוראים לו Thinking Fast and Slow, שמו לחשוב, רגע, הוא עובד בכלל? לא, קיבלתי אותו. אני אריס עולה לך. אוקיי, תראה טוב, כי הוא דלו. יש מיקרופון ליד המחשב. טוב. אז האיש הזה כתב ספר שקוראים לו Thinking Fast, Thinking Slow, והדבר המרכזי שכתוב שם, זו תיאוריה שבעצם הוא הקדיש את החיים שלו לגלות אותה ולפתח אותה, שאומרת שבמוחנו הקט יש בעצם, אפשר לראות אותו כבעל שתי מערכות חשיבה נפרדות. המערכת האחת היא המערכת האינטואיטיבית, והמערכת השנייה היא המערכת האנליטית, הוא מכנה את זה בשמות System 1, System 2, אבל יהיה נוח לנו כאן לדבר במילים האלה. בואו נתחיל מהמערכת האינטואיטיבית. המערכת האינטואיטיבית משרתת אותנו בדרך כלל, אולי 90 ו... לא יודע מה, 8% מהזמן, כל אחד תלוי מה הוא עושה. כן, עם הזמן שלו והחיים שלו. למשל, פה בחוץ יהיו פתקוטים כאלה של סמולטוק בלובי, מה שלומך, וזה, אז, ואיפה היית ואיפה, לא ראינו אותך כל השנים האלה, ועניינים כאלה. זה הכל, בלי בעיה, המערכת האינטואיטיבית שולטת בזה, עונה את התשובות הנכונות, שואלת את השאלות הנכונות. סמולטוק ממש נמצא בלב העשייה של המערכת האינטואיטיבית שלנו. מה עוד? נהיגה. נהיגה גם כן מבוצעת על ידי המערכת האינטואיטיבית. 2x2=7, המערכת האינטואיטיבית יודעת לתת את התשובה. מה עוד? עוד. הייתי חייב להכניס סיסטמטית. מי שלא, מאלה שלא קוראים את העיתונים,
הוא מועמד של המפלגה הרפובליקנית, להיות נציגה למועמד שלה, להיות המועמד שלה לבחירות בארצות הברית, דונלד טראמפ. הידוע כאיש עם הדביבון הרטוב על ראשו. ועכשיו, תראו, הראיתי לכם אותו. מה את חושבת עליו? לא, להתקן את השאלה. מה את חושבת שהוא חושב עכשיו, שהוא עומד להגיד עכשיו, מה עובר לו בראש? משהו גזעני כלשהו. בגלל שהוא כבר דיני.